عدنا من الفاصل ما مدى التعاون بين الشباب من المجتمع العربي من جهة وشباب من المجتمع اليهودي من جهة أخرى خلال هذه الانتخابات وكيف ينشطون في هذه الأحزاب بأي طريقة أستضيف معي هنا في برنامجنا اليوم معتز سمارة الناشط السياسي والمستشار الاستراتيجي وإليران בוחובסקי, ראיס שבא במרץ, האם הצעירים במגזר הערבי והיהודי משתפים פעולה בבחירות האלה, האם יש מכנה משותף, באיזה צורה, ומה הם אומרים על המפלגות של הימין, המרכז והשמאל, יחד איתנו כאן בתוכנית היום הזה בערוץ הלוויין על הלטיבי, מר אלירן בוחובסקי, שהוא ראש צעירי מפלגת מרץ, מר אלירן, ערב טוב. ערב מצוין. שלום שלום. עברית וערבית, הוא הלך מועטז סמורה מסי אלחיר. כן, רציתי לשאול אותך, מר אלירן, אתה כראש צעירי מפלגת מרצ, אתה רואה שקיים אה, מכנה משותף בין צעירים מהמגזר הערבי לבין, לבין צעירים מהמגזר היהודי בבחירות האלה? תראה, ברור שקיים הוא תמיד קיים. בסופו של דבר, הצעירים הערבים בישראל זה 20% מהאוכלוסייה, הם 20% מהצעירים. בסופו של דבר, אנחנו פוגשים אותם. באותם מקומות, בהם קשה לנו, באוניברסיטאות, שאנחנו מתמודדים עם השכר לימוד שרק הולך ועולה אל מול השכר שלנו שרק הולך ויורד, עם בעיות הבנייה, הדיור, המגורים, אזרחי ישראל, מי שלא מחובר לאותם מקומות שהשלטון חפץ בעיקרם, לא מוצא את עצמו חי את החיים שהיינו צריכים ורוצים לחיות. יהודי ערבי, היי נוח. בגלל זה גם בתפיסה שלנו, תראה, מרצ היא המפלגה היחידה היום. המפלגה הדמוקרטית היחידה שמשלבת בייצוג מאוד מאוד גבוה את כל המיעוטים בחברה הישראלית. יש לנו בחמישייה הראשונה נציג ערבי במקום ארבע ונציג דרוזי במקום חמש. כן, חבר הכנסת, כן, עיסאווי פריג' כן, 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 ועלי סלאלחה. ועלי סלאלחה מנהל מספר אחת בישראל. כבוד גדול שיש לנו ייצוג. כזה מרשים לחברה הערבית ולמיעוט הערבי והדרוזי בישראל ברשימה שעוד פעם נבחרות דמוקרטית יש אלפי אנשים, יהודים ולא יהודים, שהבינו שמרץ היא הבית לכל הקהילות במדינת ישראל והיא מייצגת אותן ותייצג אותן בגבוד גם בכנסת הבאה, בתקווה. ורציתי לשאול בקשר לסקרים, אבל הסקרים בתקופה האחרונה, מר אלערן, לא כל כך מנבאים טובות Eh, למפלגת מרץ. מה היית אומר? תראה, קודם כל, לפי כל הסקרים של הסוף שבוע האחרון, הקמפיין שלנו עובד, איך אני יודע שהוא עובד? מרץ בעלייה, ואנחנו מצמצמים גם את הפער הקטן שכבר לא קיים מול מפלגת העבודה. ואנחנו קוראים היום לכל הציבור הישראלי, בטח למי שמאמין בשותפות יהודית-ערבית, לבוא ולחזק את השמאל האידיאולוגי היחיד שנשאר במדינת ישראל. השמאל שאומר, אנחנו תמיד נתמוך במועמד החזק ביותר בגוש, בטח אל מול הימין הקיצוני. אתה, מה אתה מגיב לאלה שאומרים שאין שמאל בישראל, יש מרכז, ימין מתון וימין קיצוני? מה זה, היית אומר? זה אחלה, זה אחלה נרטיב של הימין, הוא נרטיב שקרי. יש היום, לשמחתנו או לצערנו, יש היום שמאל אחד במדינת ישראל, השמאל הזה אומר את זה, שמאל יהודי ערבי, סוציאל דמוקרטי, חותר לשלום לפתרון שתי המדינות, וזה אנחנו, ומי שרוצה אותנו... صريح لا نعم اخ ميرتز. معتز سماره الناشط السياسي المستشار الاستراتيجي وانا بعرف انه انت مقرب ايضا من رئيسه الحزب وكانت عندنا عضو الكنيسه تمار زانبرغ بتشوف انه في انتساب لشباب عرب بداخل... الان لا اتحدث فقط عن ميرتس لا داخل كاعضاء في احزاب يهوديه في انتساب طبعا طبعا في انتساب في انتساب مش بس في ميرتس في عده احزاب اللي هي مش يمينيه اللي زي حزب كحول لافان ايه شفنا انه في والله شباب عرب اللي هم انتسبوا لهالحزب وحابين يدعموا وحابين يصوتوا بنفس بنفس الشيء في في ميرتس في كثير شباب عرب اللي اليوم بتشوف بوستات انه ناس ناس اللي هم انا بقول لك اي اجيال اخرى من 20 ل 40 في كثير ناس اللي بشوف لها بوست على الفيسبوك بدناش نعمل دعاية احنا للشبكات لا لا, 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 لا اللي هي الدور شيء يعني بتجيب شيء جديد انه في تصويت للاحزاب اللي هي تعتبر كاحزاب يهوديه بس ميرت مش حزب يهودي ميرت حزب يسار حزب اللي هو بضم الجميع بضم برضه عرب وبرضه هذا هو انا سؤالي كيف يعني هناك من يستغرب انه في الان مرشحان اثنان في اول خمس اماكن في داخل خلينا حزب اعطيك مارتز. جواب منيح لهالشيء اولا في البرايمرز في الانتخابات التمهيديه لميريت فيش ما يسمى بشريون في اللغه العبريه او انه تحصين التحصين محل العرب في كل واحد في على كم اجتهاد وباخذ محله فهذا الاشي من هنا ببدا انه بنورجي انه هذا الحزب حزب شراكي مش حزب اللي هو جاي يحط عربي بس للزينه او عربي اللي هو يعتبر, يسمى, به... לשקל, إن إن יש כאלה שלא מבדילים בין חד"ש לבין מרץ, אמנם יש הבדל אחד, אתה יודע, אליראן, שמרצ מפלגה ציונית וזו מפלגה ערבית-יהודית. מה היית אומר? אתם, אתם נאבקים על, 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 על אותם קולות? קודם כל, אנחנו, המאבק שלנו הוא רק מאבק אחד, הוא מאבק מול הימין הקיצוני, הימין הגזעני, שהיום מתעסק במשחק הפסילות של כל מי שלא בא לו טוב בעין. אנחנו, יש לנו רק מסר אחד, והוא מסר מאוד מאוד פשוט. שמאל, דמוקרטי, יהודי-ערבי, יש רק במרץ. אנחנו לא מתעסקים לא בקישוטים, אין לנו שריונים כדי אה, לייפות את הרשימה עם איזה מישהו, עם איזה נציג, לא יודע מאיפה. אנחנו, המנהיגות הערבית והדרוזית שלנו היא אותנטית. המאבק שלנו לטובת שוויון מדינת ישראל תמיד תמיד היה אותנטי. וגם היום לצעירים הערבים, כשאני הולך ופוגש יותר ויותר, אני אומר להם, תשמעו, ההגדרות האלה שמנסים להכניס אותנו אליהן, אנחנו צריכים להשתחרר מהן. כי כשאנחנו בסוף מתנקזים למקום שבו קשה לנו לחיות, יהודים וערבים ביחד, אנחנו צריכים להיאבק על בדיוק אותם הדברים, ואנחנו גם עושים את זה במריקה. ורוצה לשאול אותך היום על הצהרה של הליכוד, וגם כן מתחו ביקורת על גנץ ולפיד, ואמרו חברים בליכוד, מפלגת הליכוד, ש... כחול לבן לא יכולה להרכיב ממשלה בלי גוש חוסם של המפלגות הערביות. אתה בעד שהמפלגות הערביות יהיו חלק מגוש חוסם לאחר הבחירות? איזה שאלה. זה מדינה עם 20% אזרחים מהמיעוט הערבי. היום מפלגת הליכוד... כן, זה כבר לא מפלגת הליכוד מזמן, זה מפלגת הפירוד. וזו מפלגה שהולכת ומאבדת מהלגיטימיות ומהיושרה הציבורית שלה. בגלל זה היא נראית כמו שהיא נראית כלפי פנים, ובתקווה ב-9 באפריל היא גם תראה כמו שהיא תראה בתוצאות בקלפי. אם, אם נשיא המדינה יטיל את המשימה על בני גנץ כראש הרשימה כחול לבן, אתם... תהיו חלק מהקואליציה? בוודאי. תמר זנדברג כבר אמרה, ואני לא נותר לי לה לחזק אותה. כל מועמד שהוא מייצג את הנגטיב לשלטון ההפחדה והגזענות של הימין בראשות נתניהו, אנחנו נלך איתו, לא בכל מחיר, בטח ובטח במחיר העקרונות שלנו שאנחנו תמיד נעמוד עליהם. זה טוב, נעם, אחמד טאז, פי תפקיד פאדה סוואט אל-אנבן חזבא אל-עמל ומרץ? לא? الساعة بقدرش ما, وقعوش ما, يعني. ما بقدرش انا ما بوقعوش عليها يعني ما ما بقدرش انا اقول هالشيء ايه اما بنس كان عدفي كولوت بين ميرس لفلك تعودين ومير ريش بس لا ده كيلو ختموه ام نعم. ختموه عنزه ختموه ختموه زي بصدر. اوكي زي بسد كيلو اخشاب ان شاء اوكي سباب ان شاء الله جامي ايه نعم هنالك ايه عقد لفعل اصوات نعم. اتفاقيه بين ميرتس لحزب العمل هذا شيء طبعا ايجابي جدا إيه بس هذا بقولش انه ميرتس هي بتبعد عن الاحزاب العربيه كثير بظنوا انه ميرتس هي حزب العمل لا ميرتس هي يسار حقيقي ميرتس هي شراكه حقيقيه واللي بتحاول تعمله حكومه اليمين حكومه بيبي نتنياهو هو سلب شرعيه الاحزاب العربيه احنا ضد هذا هذا هذ الاتجاه تبع بيبي احنا ضد سلب الشرعيه هاي عشان اللي بحاول يعمله بيبي هو انه يعطي مكاني للاحزاب اللي اساسها كهانه والاحزاب اللي هي عن جد مضطرفة وما محل في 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 محل ديمقراطي نعم انا استضفت برضه برنامج ديمقراطي استاذ معتز شو قالوا؟ قالوا ماشي يعني الليكود موجود وحزب حزب يميني ولكن لا ضمان انه ايضا حزب كحول لافان يعني يختلف عن عن الليكود ربما انه تكون هنالك خفه بحده توجه اليميني مش اكثر ولا اقل، شو رايك؟ صحيح هناك الكثير من من المرشحين في حزب كحول لافان اصحاب اراء يمينيه بس هذا بكلش انه ميرتس ما تفوتش على الحكومه مهم جدا انه حزب ميرتس يفوت على الحكومه عشان ميرتس حابه تاثر مش بس حابه تاثر كميرتس برضو حابه تاثر عن طريق العربي اللي جوا ميرتس يعني في ميرتس في امكانيه انه يكون وزير عربي ما في حدا بدوش انه يكون لنا وزير عربي بدنا انه يكون لنا تاثير هي هدف ميرتس انه نحاول ناثر نحاول نخفف من حده اليمين اللي موجود في كحول لفان وناخذ اكثر יש כאלה שיאמרו גם כן אל ערן שמרץ פספסה את הזעקה שלה בכל מה שקשור לחקיקת חוק הלאום. מה היית אומר? אוי ואבוי, מרץ בכנסת וברחוב הובילה ומובילה את המאבק נגד חוק הלאום. לדעתי, אחת הסיבות שיש לנו ייצוג כל כך מרשים למיעוטים, זה כי שני המועמדים החזקים שלנו שהיום הם בחמישי הראשונה, באו ואמרו, אתם תצביעו לנו כדי שאנחנו נילחם למענכם נגד חוק הלאום. מרץ היום מהמפלגה, התשובה היחידה לחוק הלאום, למה? כי אנחנו אומרים, אנחנו נשב עם גץ בממשלה, אנחנו נמשוך אותו. שמאלה למקום של השותפות היהודית ערבית, של השוויון ואין אף מפלגה זולת מרץ שיש לה גם את הקבלות וגם את האידיאולוגיה בשביל לעשות את הדבר הזה. מר אלרן אבוחובסקי, ראש צעירי מפלגת מרץ, תודה רבה לך. יהיו לנו עוד ראיונות כאן בתוכנית היום הזה, בטח ובטח. (אומר בערבית: מועטה סמרה, אמרת סייעת ומסושה לאסטרטגיה שוקרדיה זילן לקה. שוקרדיה זילן, לקום מחליקום העדפים כאן نخرج الان لفاصل من ثم نعود ونواصل مع موضوع يتعلق نشاطات فنيه في مستشفى زيف في صفد لدعم مرضى السرطان وسنكون مع الاخ مرزوق خطيب المسؤول عن هذه المشاريع بعد الفاصل